Hi everyone, I'm here in Kibbutz Ginosar, ready to pick up the stone, the gravestone, the matzeva for our beloved dog Phoebe who passed away a few months ago. I'm here at the workshop of a very well-known sculptor in Israel by the name of Yuvi, who does these big stones. Here I'll show you some examples. Now this stone that I'm about to show you is my favorite of his collection. ואת 12 האבנים האלה אשר לקחו מן הירדן הקים יהושע בגלגל. זאת אבן שאני עשיתי אותה, אני עשיתי את הפתח, אבל בעקבות רעיון, בעקבות המחשבה, אנחנו ארכיאולוגים, אני ארכיאולוג בנשמה. אנחנו מוצאים לאורך הירדן אבנים כאלה גדולות, אתם רואים 2 מטר אבן, שבפנים יש חור שאנחנו יודעים שהאדם הקדמון לפני 5,000 שנה, 10,000 שנה, עשה את הפתח, וזו הייתה אבן מיסטית, הוא התפלל או משהו כזה, לא יודעים בדיוק מה. בכל כפר הייתה אבן כזאת באמצע הכפר, ואם אתה היית רוצה ללכת, נגיד לא נולד לך ילד, האישה לא... אתה מכניס את היד, ברגע שהיד עוברת לצד השני, היא החליפה מימד. אתה עכשיו מדבר איתו, אתה יכול לדבר איתו. אתה מבין? ברגע שהיד עברה, אתה מדבר איתו. ואז אתה אומר, אני רוצה שאשתי תיכנס להיריון. אני רוצה שאני דג דגים בכנרת, הסירה לא תתהפך, לא תהיה רוח, ושאני אחזור בשלום. זאת אבן בקשות. אתה יודע, בטח אתה יודע, המילה אבן זה אב בן. אז זה כאילו, את זה שאתה מדבר עם אבא ואמא דרך האבן, זה דבר רציני. תראה איך חשוב שהגעת. אבן זה אבא ובן, ואני הבן שמדבר דרך האבן להורים שלי, לאבא ואמא שבשמיים. אבא ואמא בנו את הקיבוץ. וואו. Okay? היום אני מפסל. מה שאני מפסל, אני בעצם מפסל לעוד 2,000 שנה, שהארכיאולוגים ימצאו מה שאני עשיתי, הם יבינו מי אנחנו היינו. אנחנו הדור הראשון אחרי 2,000 שנה בארץ ישראל. לפני זה לא היו פה יהודים, היו מעט מאוד יהודים, לא דיברו עברית בארץ ישראל. לפני 200 שנה הגענו הנה וכבשנו בסוף את הארץ הזאת, ובעצם אנחנו הדור הראשון אחרי 2,000 שנה בארץ ישראל. אז אני עושה דברים שקשורים לדור שלנו. כל בן אדם דואג לעצמו מה יהיה המורשת שלו. אבל אתה, יש לך מורשת מבוטחת, כי הכל נפסל באבן. בדיוק. פסול באבן. כן, אני התחלתי בעץ, אבל אחרי שנה אמרתי, העץ יישאר אחריי 100 שנה, ואבן תישאר, ועברתי לאבן, רק בגלל זה.